לא, אני רוצה להראות לך איפה, אני רוצה להראות לך איפה, אתה כבר, איפה אתה פיתחת את הבעיה. אוקיי. אוקיי, אז מה היה באמת? בוא נעצור פה. תחיל לפי השאלה, מה באמת היה שם? הייתי צריך לשירותים. אוקיי. אוקיי, משהו בשרי הבטן, נגיד. כן. אוקיי, עד כאן הבנו. אצלי מאז שעשו לי את הניתוח, אז שאני אומר, צריך לשירותים מרגיש שזה כאן, אני מרגיש שזה כאן. אוקיי. עכשיו, אני מרגיש שזה כאן, גם התקף לב, זה עוד 6 סנטימטר למעלה. באופן אוטומטי, הראש שלי קושר את זה. אוקיי. כאילו זה אחד מגיע בסדר. בסדר שהוא קושר את זה. בסדר ולא בסדר. אוקיי, תמשיך. נו, אוקיי, זו הייתה תחושה. כן. עד כאן הבנו. כן. עד כאן זה עובדות. כן. עד כאן יש בעיה? לא. לא, אוקיי. אני רוצה להראות לך בדיוק, הנה, אתה רואה, פה נכנסה הבעיה. אני כאילו... כן, התחלתי לחשוב על זה. לא, תעצור, תעצור. עכשיו את אומרת, רגע, אתה תבין מה אני חותר, אני כאילו רוצה לראות לך את התהליך, או הנה, זאת הבעיה, פה היא התחילה, עכשיו ואז נבדוק, אם היא מחויבת, פשוט היא קנה, ואם היא לא מחויבת, אז תשתחרר ממנה, וכן הלאה. זאת אומרת, גם אם כבר התחלת את הבעיה, אני אראה לך גם איפה התחילה הבעיה הנוספת, גם איפה התחילה הבעיה הנוספת, כי בכל מקום יש לך תמיד, או שהדילוג מבעיה לבעיה הוא אפשרי, ואז פשוט פעם באה תמנע אותו אם תבין שהוא אפשרי, או שהוא מחויב, ואז פשוט תיכנע. אוקיי, עכשיו בוא נראה. אמרת, הבעיה התחילה ברגע שהתחלת לחשוב על זה. עכשיו תסתכל, מה היה לפני שהתחלת לחשוב על זה? היה משהו. היית מודע לזה. קודם כל, התודעה שלך הייתה מודעת לתחושה. לפני התחלתי לחשוב על זה. אוקיי? אוקיי. נכון או לא? קודם כל, היית מודע לזה. כן. היית מודע, יש לי תחושה. כן. עד כאן עוד, יש בעיה כבר? לא. איפה התחילה הבעיה? התחילה הפירוש של התחושה הזאת. אוקיי, מה היה? אין זה הולך להיפשר. שנייה, זה עוד לא פירוש. לא, אנחנו מדברים על עובדות. כרגע קפץ לך בראש שאלה, האם התחושה הזאת הולכת להימשך? כן. שאלה. כן. כאן יש בעיה? עד כאן אין בעיה. אם השאלה אין בעיה. תחושה, תגידי, הכיסא הזה הולך להישאר פה? לא, עם התשובה יש בעיה. אוקיי, עם אחת מהתשובות. כן. אוקיי, איזה תשובה? עם התשובה של הולך להימשך, אה? הולך להימשך. אם היית יודע שזה לא הולך להימשך, אז לא. אז למה אתה אומר אני לא יודע? אתה כן יודע. זה מתחיל הבעיה מהתשובה שאומרת שזה הולך להימשך. כן. אז למה עוד אני לא יודע? לא יודע. אה? טוב, לא משנה, שים לב ואתה יודע. עד כאן, אנחנו נתחיל את המצב. בא לך בראש... זה בעיה גם שאני אומר שאני לא יודע. לא, כשאתה יודע... כי כשאני אומר לעצמי לבד, אני אומר לעצמי לא יודע. לא, לא. מה שאתה יודע... כי עכשיו שאני אומר לך, אני לא משקר אותך, נכון? לא, תקשיב. אל צבך. אם אתה יודע, תגיד יודע. אם אתה לא יודע, תגיד לא יודע. אבל רק אל תערבב ביניהם. לא, אני... למה אני שואל לך? כי כשאני לבד, אני גם רוצה לעשות את זה. אז אנחנו נמדע לך איך עושים, עכשיו אנחנו עושים. אז אני שואל אותך. אה? אז מה אתה שואל, אז מה אתה שואל? כאילו... אז מה אתה שואל? כאילו טוב, ברגע שאמרתי לעצמי שאני לא יודע... אז סיימת את הדיון, אז אי אפשר להתקדם. אז גם עם עצמי אני סיימתי את הדיון. נכון, ושם אתה נדפק. מה דיברתי ביום שישי? שאם אתה קופץ ישר ללא יודע, נתקעת. אני אמרתי, תגיד, עכשיו נגיד שאתה אומר לי לא יודע. עכשיו נגיד קופץ לך לא יודע. האם אני באמת לא יודע? מה אמרתי לו ביום שישי? אמרתי לו, שאתה לא יודע, אתה באמת לא יודע או שיש משהו שאתה יכול לדעת? אתה צריך להוציא החוצה את כל מה שאתה כן יודע. אתה מבין? אני גם לא יודע, בדיוק, אבל אני יודע משהו. בוא נוציא החוצה מה אני יודע, מה ידוע לי. זה אותו דבר גם שאתה מנהל עסק או כל דבר, אני אומר, לא יודע. רגע, לא יודע כלום? או יש משהו שאני יודע על הבעיה, אוקיי? אוקיי. אז יאללה, אז אמרנו... אוקיי, אז בוא נראה עובדות. עובדות, התחיל קיבוץ לבטן, המודעות מודעת לזה, ואז קופצת שאלה, האם זה יימשך? עד כאן סיפור. כן. איפה מתחילה הבעיה? שאני מאמין לזה שזה יימשך. זה מאמין, חכה עוד לא מאמין אף שום דבר. בשאלה עצמה יש בעיה, איפה נכנסה התחוש, איפה נכנסה, איפה נוצרה, איפה נוצר הרע? עד כאן זה הדברים די ניטרליים, נכון? כיסא זה ניטרלי. תחושה זה בבטן, זה ניטרלי. אני יודע שיש תחושה בבטן, זה ניטרלי. אני שואל, האם זה יימשך? זה ניטרלי. איפה... איפה נתפס זה רע? איפה?
באיזה שלב? תשים לב שמה שאני עושה, אני לוקח תהליך של, של שנייה, מגדיל אותו, עושה לו זום אין ומוצא את הנקודה. אתה שם לב מה אנחנו עושים? לוקחים תהליך אחד, מגדילים, מסתכלים פנימה. אני מלמד אותך את זה, כי אחר כך אתה עם עצמך... בוא נלך לזה עכשיו. כן, כן. אני לא עכשיו נהיה עוד זה, אותו דבר. קורא לי אותו דבר. אוקיי, עכשיו. אוקיי. למה זה קורא לך עכשיו? כי אתה גם נסה להיזכר בזה, לכן זה גם קופץ. לא, אני מלמד... סדר, סדר, סדר. אוקיי. בוא נמשיך. אז זה אומר, האם זה יימשך? במשפט, האם זה יימשך? כבר יש בעיה? הנה, עכשיו אני שואל את עצמי, האם זה יימשך? האם זה יימשך? עכשיו יש לנו...